זו העיר היחידית בארץ, היחידה בארץ, שבעצם יהודים וערבים פלסטינאים חיים ביחד. פה האתגר הכי, הכי גדול שלנו, הממשק הוא פה על בסיס יומי. המשימות שלנו מתחלקות לשלושה חלקים. החלק הראשון והחלק הכי בסיסי זה קודם כל להגן פה על, על התושבים בגזרה. זה מצריך מאיתנו פעילות שהיא המון עמדות סטטיות. יש לא מעט נתיבי חדירה פה לתוך השכונה. ההיסטוריה פה מלמדת שאם לא סוגרים את אותם נתיבי חדירה, זה משהו שהוא עולה בחיי האדם. המשימה השנייה שלנו, והיא נגזרת של המשימה הראשונה, זה לסכל פעילות פחה, פעילות חבלנית עוינת. יש פטרול, מלבד עמדות שמירה, יש פטרול קבוע עם שינה במרחב ההבטחה הגזרתי, זאת אומרת, יוצא יותר החוצה לאזור השכונות, במטרה ליצור איזשהו חיץ בינינו לבין המתיישבים ובין השכונות. אפשר להגיד, כל יום אנחנו פה עושים להם צ'ק פוסט, אנחנו מכירים אותם, הם מכירים אותנו, זה לא משהו מיוחד. כאילו זה כבר הפך למשהו שגרתי. כמו שעוד דבר מקודם, שזה יגיע עלינו ולא על היישובים היהודים. לא מסתתר, לא מתחבא, אז מה שזה בעצם, איך שאני רואה את זה, זה יותר אנחנו מראים להם שאנחנו פה, ושלא ישכחו את זה אף פעם. אני לא עושה משהו לא חוקי, אני עושה משהו חוקי שמותר לי לעשות, ותמיד אנחנו תמיד פה בודקים שאם הם יחשבו לעשות משהו שידעו שאנחנו תמיד נתפוס אותם ברגע שהם חושבים על זה. פטרול קיים בשביל שנסתובב שם, ושאת הבן אדם שרוצה לפגוע, יפגוש אותנו אצלו בבית, מאשר יפגוש אותנו לתוך היישוב היהודי ויפגע באזרחים. מה, אתה כל היום בחיכוך פה עם האזרחים? טוב, הוא נראה לי בן אדם טוב, אולי זה. אתה אומר, בוא'נה, אולי זה זרק על היוונים היום בצהריים, זה שעכשיו אני בודק. בכל יום שישי קבוע, או בדרך כלל זה בימי שישי, לעתים זה גם יוצא באמצע שבוע, יש איזושהי עמדה שבכל יום שישי, בגלל אופי הפעילות של האוכלוסייה הפלסטינאית, מתבטא איזשהו זריקת אבנים לכיוון העמדה. במידה ואנחנו לא נצא, זאת אומרת, לשטחם, לעצור את ההפסד, האבנים, הם יחצו, זאת אומרת, לכיוון היישוב היהודי, ואז יש פה סכנה לפגיעה של אזרחים, שזה בסוף מה שדיברנו, זו המשימה הראשונה שלנו, הגנה על האזרחים. בדרך כלל המקום הזה, זה שוק עומד, זה הרבה מכוניות, הרבה אנשים, סתכל שם, תראה, סגור, הכל ריק, אין אנשים, אין שום דבר, ברגע שמתחיל ההפסד, הם יודעים לבד לסגור את החנויות, לנעול אותם ולהיעלם לגמרי. וזה מה שקורה עכשיו, סתכל. שפה ילדים באים, איפה שהחנות הזאת, מגיעים פה על הבטון, מתחילים לזרוק אבנים. ואז השיטה, בעצם זה מין הסכם עם הרשות הפלסטינאית ובמנגנונים, ברגע שיש פה שופים ונזרק את האבנים, יש לנו אפשרות לקבל להיכנס לתוך השטחים, לתוך H1, וכביכול להתחיל לתפעל את זה, זה לא, המטרה פה בסך הכל היא לא ל... אתה יודע, להלעיט את ההפסד ועניינים ובלגן. המטרה זה נטו, חזר אותו, ושלא יפגע ביישוב היהודי, שממש פה בית הדסה. הכל במטרה, להרחיק את ההפסד מהיישוב היהודי. מאוד יכול להיות שגם עכשיו אנחנו נתפזר, נחזור, ועוד שעתיים עוד פעם זה. דרך חדשות, כי עכשיו נגמרת תפילת יום שישי במסגד, ויש מסגד גדול למעלה, הם יורדים והם מתחילים. המסר שאני כמ"פ מעביר ללוחמים ולמפקדים שלי על בסיס יומי זה שיש מחבלים במרחב שלנו. אני חושב שעצם זה שצה"ל נמצא פה, זה גורם לנו לשמור על זה שאנחנו כן בסוף שומרים על האתרים הקדושים מבחינתנו של העם שלנו, איך שלא נסתכל על זה. אני חושב שלא היה אפשר לקיים פה, לא היה אפשר לקיים פה שגרת חיים תקינה אם לא היה נמצא פה כוח צבאי על בסיס קבוע, על בסיס יומיומי שעושה את המשימה ואת הפעילות שאנחנו עושים.